נולדתי בקיבוץ של השומר הצעיר, קיבוץ רוחמה. בילדותי מעולם לא היה לי מושג על יהדות. בקיבוץ לא לימדו אותנו שום דבר. עד גיל 30 לא ראיתי אף פעם בית כנסת, ולא ראיתי סידור תפילה אף פעם. והיו חגים שחגיגו בקיבוץ, שהיו כמה סמלים מהיהדות, אבל כמובן שדברים כמו שבת וכשרות אפילו לימוד של נושאים הכי פשוטים שמלמדים ילדים קטנים אנחנו לא ידענו. יום אחד כשהלכתי ברחוב בתל אביב, ברחוב בוגרשוב, נפל עליי פיגום מגג של קומה חמישית בבניין שבנו אז. ברגע שהנשמה לא נמצאת בתוך הגוף, אז ממילא אין שום תחושה מהתחושות של הגוף. אז אפילו אם הגוף חבול, אין שום הרגשה של כאב. וכשאני יצאתי, אני הרגשתי תחושה של התעלות מאוד גדולה, וכמובן שלא היה לי פחד משום דבר. והייתה הרגשה מאוד מאוד טובה, ואחר כך הכל התחיל להיות מטושטש, ונכנסתי כביכול לתוך חושך. ובקצה של החושך הזה ראיתי אור. האור היה כל כך חזק ומסנבר ובהיר, שהוא פשוט היה אור בלתי גבולי. אין בעולם שלנו איזשהו אור שיכול להסביר מה זה האור הזה. כל הזמן הזה, מהרגע שאני נכנסת לתוך האור, אני כל הזמן עולה יותר ויותר גבוה, ואני נכנסת יותר פנימה עמוק אל תוך ההוויה הזאת, אל תוך האור. דבר ראשון שהאור עושה, הוא מראה לי את כל החיים שלי, מהרגע שנולדתי ומהרגע שהנשמה שלי נכנסה לתוך הגוף, עד לרגע שבו יצאתי מהגוף. האור שואלת אותי אם אני מאשרת שאלו היו החיים שלי. אני אומרת לו שכן, אני מאשרת שאלו היו החיים שלי. זה לא היה אור חזק, זה היה לבן רגוע, זה היה לבן של שקט, לבן של שלום, לבן של טוב. לא היה אפור, לא היה רע. עכשיו, כשמישהו התחיל לדבר איתי, התחלתי לרחף. זאת אומרת, התחלתי כאילו לעלות ולהסתכל עליהם מלמעלה. אין לי ספק שהייתי בעולם הבא. אין לי ספק, הייתי אולי בשער. והחליטו, אתה יודע מה? תחזור. מוות קליני הוא לא בדיוק מושג קליני, מושג רפואי, הוא יותר מושג עממי. הוא מושג שאומר שישנה הפסקה בפעילות הלב והפסקה זמנית במחזור הדם. המושג מוות קליני פירושו מוות הפיך, כלומר מוות שלמעשה יש הפסקה בפעילות הגוף, הפסקה בפעילות החשמלית של הלב, הפסקה בנשימה, אבל עדיין לא נוצרו נזקים בלתי הפיכים למוח, לא נוצרו נזקים בלתי הפיכים לרקמות, ולכן אפשר להחיות את אותו אדם. כיום אנחנו נמצאים במצב שהעולם המדעי המתקדם הגיע למצב שהוא למעשה פותח בפנינו צוהר להביט מעט על התהליך של חיים שלאחר המוות, ולגלות שלמעשה המוות הוא לא מצב של חידלון, אלא יש משהו מעבר לזה. ישנה ישות רוחנית שקיימת בנו, שהיא למעשה האני האמיתי שלנו, שאנחנו את אותו אני לוקחים איתנו הלאה. למעשה כל מה שאנחנו מזהים בתור האני, כשאנחנו מסתכלים על הגוף שלנו, זוהי אשליה. הגוף הזה הוא בסך הכל כלי רכב. הכלי רכב הזה ביום מן הימים מגיע אל נקודת החנייה שלו. אנחנו, האני האמיתי שלנו, ממשיך הלאה למימד שונה של קיום. מספר קילומטרים מועטים להערכת המשטרה התפוצץ לי גלגל שמאלי קדמי, ובמהירות של 60-70 קמ"ש הגלגל התפוצץ. כתוצאה מזה הוא פשוט עקר לי את הזרוע. אחר כך התנגשתי כתוצאה מהניתוק של הכתף בתוך ההגה, ריסקתי את האף, ריסקתי את כל הלסת העליונה והשיניים, עקרתי את שורש כף היד. היה לי נשימה, לא היה לי דופק, לא היה לי כלום. הכניסו אותי מגן דוד. עברו, אמרו שאיפה, אבל על הזמן. ואני מועבר ליחידה לשיקום בתל השומר. שם אני מספר לגיסי שקוראים לו שחר אשבל ולאחותי דגנית, שתהיה בריאה, שאני עובר
טראומה מאוד קשה, ואני מבקש לדעת אם דודה מרים חיה או נפטרה. ואני ידעתי איך התעוררתי, אמרתי, אני דודה מרים נפטרה, דודה מרים נפטרה, שיקחו עליי כולם חודש וחצי, עכשיו הוא יצא מהמצבו יצא להסיק כאשר אמר לי נפטרה. אני לא מוותר ואני אומר לו, אני רוצה לדעת, היא נפטרה או חיה? הוא אומר לי, אני לא יכול להגיד לך. הוא אומר לי, למה אתה כל כך מתעניין? אני אומר לו, תקשיב, אני לא יודע איפה, אבל היה לי משפט. אתה זוכר בזיכרון שלך? בטוח, שהיה משפט. שהיה משפט. ושאלו אותך שאלות? מה שאלו אותך? קודם כל, אתה קבעת את מי תורה, נסעת דעת באמונה, ציפית בגלל. על זה אני. אתה יכול לענות רק על שלושת השאלות. על השאר אתה לא יכול לענות, לא כפונך אתה יכול. אין קול. יש איש טוב, לא רואים, יש כמו רמבול כזה טוב. אתה התביישת? כן, שאלו אותי על כל מעשה ומעשה, גם שאלו אותי על מחשבות. וכל זה ראיתי בחיים שלי. הדבר הכי קשה שהיה שם, זה הייתה הבושה. אני התביישתי שם, והיה לי שם עינוי מוות. זה מעניין מאוד שנפגע לו האגן והרגליים והידיים והראש, והחלק הזה לא נפגע. היה לו ציצית קטן שכנראה הגנה עליו מהפגיעות כן, פה לא נפגע כלום. כלום לא נפגע. כל אזור בטח זה נפגע. אבל כל צד שמאל, הרגל, כל המפרק הראשון. הרגל, המפרק הראשון, האצבעות, שתי פלטות, ברזל אחד כאן. מחבר במקום עצם ליבק העצמות ביוון. פה, 5 מסמרים. פה, אגן מרוסק, 26 שעות ניתוח. היום אם מישהו יגיד לך שאין עולם הבא, מה תגיד לו? תעודה. אני מציע לכל אחד להתעניין, ללכת, להשתלף לאיזה רב מסוים, להטריף אותו בכל מיני מצוות. לקיים את המצוות, כל מצוות על החמורה, להקפיד לקיים מצוות, במיוחד חסד לעשות, להיות ישר ולחמור. זהו, לחזור לתורת ישראל, הכי חשוב. כי יש לאמת. לפחות אני הייתי זה ברור לך. מה יש לך להגיד לאדם שסובר שאין לו לממה? לא קיבל שלי, לא קיבל. החלוץ בנושא הזה של מחקר של חיים שלאחר המוות היה דוקטור ריימונד מודי, שבהכשרתו היה פסיכיאטר ופילוסוף, ועסק גם ברפואה קונבנציונלית, ובמהלך השנים הוא נתקל במקרים כאלה של אנשים שסיפרו חוויות של מוות קליני. ריימונד מודי החליט לחקור את הנושא והתחיל לעבור במדינות העולם, ולברר האם אכן רופאים אחרים נתקלו בתופעה הזאת של חיים שלאחר המוות, האם העדויות שאנשים מסרו על חיים שלאחר המוות הם דומים או זהים, ואת תוצאות המחקר שלו ריימונד מודי מפרסם בספר לאחר שנות מחקר ארוכות, ספר שנקרא Life After Life, ספרו של דוקטור ריימונד מודי. שם הוא מתאר למעשה את תוצאות המחקר שלו, והוא מתאר את תהליך המוות, מתאר תיאורים של אנשים שונים מתרבויות שונות, מרקע חברתי שונה, שבאים ומתארים למעשה את אותו דבר כמעט במדויק. ספר של סקוט רוגו, חיים שלאחר המוות, ששם הוא מביא אסופת מחקרים מתחומים שונים, קרדיולוגים, פסיכיאטרים, פרפסיכולוגים, שמדברים על הנושא של חיים שלאחר המוות. אליזבת קובלר-רוז, עורכת מחקר במשך 8 שנים, מוציאה סדרה של ספרים. אחד הספרים נקרא Death, The Final Stage of Life, מוות, השלב האחרון של חיים, שהיא מתארת בספרים שלה למעשה את אותם תיאורים שריימונד מודי כבר הביא, וקובעת שלאחר 8 שנות מחקר, היא אומרת, אני משוכנעת מעבר לכל ספק, שיש חיים שלאחר המוות. האדם למעשה איננו חדל להתקיים. הוא חדל לתפקד מבחינה פיזיולוגית, גופנית, כן. הלב חדל לפעום, אבל הנשמה של האדם, המהות האמיתית של האדם, ממשיכה הלאה לחיות במימד שונה של קיום.
זה היה באמצע הקיץ, זה היה בצהריים.